מאות שוטרים ולוחמי מג"ב מבצעים פעילות מבצעית החל משעות הבוקר מוקדמות כנגד תופעת אמצעי הלחימה הבלתי חוקיים ופשיעת הסמים. עד כה נכנסו שוטרי משטרת ישראל למספר רב של מתחמים, ביצעו פעילות של חיפוש. בפעילות הזו הותרו כלי נשק לא חוקיים וחומרים החשודים כסמים מסוגים שונים. הפעילות תימשך במהלך כל היום בשילוב עם גופי אכיפה נוספים. בואי, תוציא, קדימה, תוציא איפה ריח, קדימה. יום, בואו נראה. קרלו.